שמך? מלי וולף. בת כמה את? 21. הריון ראשון? שבוע? שמיני. ההורים יודעים? לא. הדבר הכי יפה והכי אמיתי שיש. נשואה? חבר? לא. סובר גמורה, אני יוצא לאיזה שעה ואני אחזור. איזה יוצא? אלו, אלו, מה זה, מה זה יוצא? אתה לא יוצא לשום מקום, יש לך עוד תאריך של ניסן. די, מאיר, הוא אומר לך שיש לו סידורים, מה? שתקיע, את מה את מתערבת? אלו, אלו, דבר יפה, שמעת? וואלק, וואלק, זה אחותי, אני אדבר אליה איך שאני רוצה. אני אחזור תוך שעה. תאופיק, אתה יודע מה? אתה הולך? אז אל תחזור! רבא לגן, מה נהיה? תתעורר, רבא, הם אוכלים אותך. יום אחד תבוא, לא יהיה לך מסך. לך תסמוך על הערבי. מזמן אמרתי לך לפטר אותו, הוא והבן שלו. לא ככה? זה התרגום הנוטריוני של תמצית הרישום של משרד הפנים. אתם רק חייבים לקחת איתכם גם את המקור, כי אחרת הם לא יחתנו אתכם שם. אז שיהיה במזל טוב. תודה. שאלת אבא שלי. שאלת אבא מסוגלת לעשות הפלה. יש עוד משהו שאת רוצה להוסיף? לא.